נצחקתי לפרום רנושי ואנושי ואתה. שבת שהייתה, שבת פרשת בעלותך, בעלותך אתה לראות, אפשר לדבר על המנורה מ-20 אלף זוויות, שיש בה שבעה קנים, יש בה ככה, ויש בה פרחים, והיא כולה מקשה, אפשר, כל דבר ודבר יש מאמר חסידות, וכמה מאמרי חסידות. אבל בדבר מלכות הרב נדבר על נקודה אחת. כל העניין זה שתהה השלהבת עולם אליה. מתחילת הנשיאות של הרבי שליט"א מלך המשיח, הוא מבקש שהאם האש שלי תפסה כבר, ויש שלהבת עולם אליה? עדיין לא. ויש מכתב מפורסם של הרבי שליט"א מלך המשיח בתשי"ח, שהרבי פונה לאנש ואומר שישנם שתי דרכים לקראת הפעילות והעסקנות בארץ הקודש. יש דרך אחת, שבויה שבויה, עדיין האש לא תפסה, זה במילים שלנו. יש דרך שכבר האש תפסה, ואז במילא כל העניין הוא לגמרי אחרת. והרבי אומר לאנש, אפשר לבחור כך ואפשר לבחור כך, אני רק מבקש שיודיעו לי איך אנש בחרו, לפי זה אני אחלקל את צעדיי. חסדי השם יתברך, בשנים האחרונות, רואים שברוך השם האש תפסה, זאת אומרת מסתם גם לפני כן, אבל אני מקווה, בגלוי האש תפסה. מה הראיה? שדווקא ברגע שנהיה מציאות של שהרבי של מלך המשיח התעלם לנגד עינינו, התחילו לפרוח ולצוץ ולפרוט יוזמות בלתי רגילות. כמעט אפשר לומר שכל אחד מהחבר'ה שנמצאים כאן מבטא רעיון כזה. אם זה הרב קובי בן ארי, אם זה הרב אבי נתן, כל אחד ואחד התחיל ליזום מעצמו, להקים בית חב"ד, להקים פעילות כזאת, להקים פעילות כזאת. לא חיכה שאיזשהו מרכז כלשהו יאמר לו, תשמע, קח $1,000, $500 לחודש על חשבוננו ותתחיל לשיין. שום דבר. התחילו עם מעצמם. זה כל הנקודה של שלהבת עולם אליה. למה הרב אומר לנו שנלמד מאליעזר, השליח הראשון? הדבקות שלו ברב זה הנקודה. לא! לא זה הנקודה שהופכת את אליעזר לדגל. השלהבת עולם אליה אצל אליעזר, זה הנקודה. שהוא מעצמו יוזם דברים, איך אני אצליח למלא את השליחות? הרבי לא אמר לי איך אני אמצא את אותה אחת, לא אמר לי מה הסימנים, מי בדרך כלל, שלח אותי. אבל אני חייב לבד לייצר את המבחן הזה כדי שזה יהיה תואם למה שהרבי שלי רוצה. וכל הנקודה היא שתהיה שלהבת עולם מאליה. כחלק מהעניין, אגם שזה הכל מלמעלה, אבל זה לא סותר שזה גם שלהבת עולם אליה, נולד הרעיון הזה של לעשות בכיכר. היה אפשר ללכת שבויה שבויה, שגם זה כבר שלהבת עולם אליה, אבל לא, זה כבר כמה שנים, זה לא חידוש. ואז עלה רעיון שעושים משהו כזה שיאלץ את כולנו למתוח את השרירים, ויותר מזה, ולעלות לרף שהוא קצת למעלה מטעם ודעת, ומהרבה בחינות, אבל בין שאפשר לומר, כבר עשיתם בתשנ"ה, אבל מבחינה כספית בתשנ"ה היה לנו די רגיעה, היה בגלוי, היה רמי אנטיאן. ידענו שגם אם הוא לא הבטיח, הוא ייתן. היום אנחנו נמצאים במצב שבדרכי הטבע אנחנו, מישהו אמר לי פעם שאני הולך על חבל דק, שאלתי לו אם הוא רואה את החבל בכלל. אז זה בערך המצב שלנו כאן, שאנחנו הולכים על חבל דק שגם לא רואים אותו. ובכל אופן אנחנו הולכים על העניין הזה. כל המבחן הוא האם אנחנו נכנסים לעניין שזה כבר תפס אותנו מבפנים, וזה הפך להיות לבעיה ולאתגר אישי שלי, או עדיין זה של מישהו, של הרבי או של מישהו. וברוך השם אלה שנמצאים כאן מבינים שזה עניינו של כל אחד ואחד, והכל פנים כאן באנו לחדד את העניין הזה. זה העניין האישי של כל אחד מאיתנו, אנחנו נצליח בגדול. איך? אז יש כאן מספר מסוים. איך אתה תביא את כולם? חבר'ה, לא אני ולא אתם ולא אף אחד מביא את כולם. מי שמביא את כולם זה הרבי.
אבל הרב רוצה שיהיו איתו כמה אנשים. גם שלחנו לכנס אז ביד אליהו, עשינו כינוס מקדים באולמי מריאז' אז קראו לזה, היו עוד פחות פעילים מה שהיו בכנס הכנה לסינרמה. אז בדרכי הטבע אתה אומר, אם לסינרמה הבאנו כך וכך מספר, לסינרמה זה היה בסדר, אבל לכיכר מלכי ישראל אתה צריך פי כמה, ויש לך פחות פעילים, אז מה יהיה? למה יישא מה היה? הרב הביא יותר, כי הרב מביא את כולם. זה הרב פתאום משקים אנשים בבוקר עם תחושה, בואי, אני חייב לנסוע לשם, מה קרה? הרב מאיר אותך. זהו. אבל הרב רוצה שיש, שהוא יראה שיש, ועלו מושיעים בהר ציון. אתם מכירים מושיעים? מה זה מעלו מושיעים בהר ציון? איזה מושיעים? יש אחד. זה משיח בחבריו, מי זה חבריו? ומי שמחובר אליו. אז ברגע שיהיה את הכמה חבר'ה, זה מספיק בכדי שיקוים העניין שיש כבר עם מי ללכת, והרב פועל את כל העניינים. אנחנו צריכים להשתדל לעשות מה שאפשר בדרכי הטבע ולמעלה מדרכי הטבע, ומשתדלים בזה ונמשיך בזה עוד יותר. אשר לתרום רמנו שלנו שבטח.